ברוכים הבאים לסדנת התפירה של HA. בסדנה היום אנו נתרגל שיטת תפירה המיועדת לפרוצדורות מסוג של GBR, Guided Bone Regeneration, ומותאמת במיוחד לממברנה בעלת צילוב גבוה, ממברנת קולגן בעלת צילוב גבוה, מסוג O6 פלאס. התפירה בממברנה הזו חשובה במיוחד, שכן ניתן להפיק מהממברנה את התוצאה המיטבית. אנו ניתן מספר טיפים למשתמש שיעזרו לכם להימנע מסיבוכים וטעויות גם בפרוצדורות הראשונות שתבצעו. החתך המרכזי נעשה במרכז הרכס. במקרים שיש לנו רכס צער עם מיעוט של רקמה עם קרטין, אנו משתדלים לחתוך במרכז אותה רצועה של רקמה עם קרטין, כדי שיהיה לנו בשני הצדדים את הרקמה הרצויה. לאחר שמבצעים את החתך האורכי, אנו מבצעים שני חתכי שחרור בצד מזיאלי ודיסטלי. במקרה זה אנו שומרים על מרחק מהשן האחורית. יש מקרים שאנחנו נבצע חתך אינטרסולקולרי בצד המזיאלי של אותה שן. לאחר שביצענו את החתכים הוורטיקליים, אנו לוקחים מכשיר מסוג קירקלנד ומשחררים את המטלית לאורך החתכים, מוודאים שניתן להרים את המטלית בצורה נוחה עם גישה טובה לאתר שבו מבצעים את האוגמנטציה. שימו לב, אני רואה את האתר בצורה טובה, הרקמה חופשית. אחרי שביצעתי את השתלים, אני מוכן כרגע לבצע את ההליך של האוגמנטציה. יש להרטיב את הממברנה לפני השימוש במים פיזיולוגיים סטריליים. לאחר מכן יש להתאים את גודל וצורת הממברנה באמצעות מספריים מעוקלות. החתך צריך להיות חתך המשכי ללא חתכים אל תוך הממברנה עצמה. לאחר מכן הנחת הממברנה צריכה להיעשות בצורה שלא יהיה מגע בינה לבין שיניים סמוכות. יש להשאיר מילימטר של רקמה לא מכוסה בסמוך לשיניים. שתל העצם, לוקחים את הכמות הדרושה ומרטיבים אותה בסלין סטרילי או בדם. סופגים את עודף הנוזלים. אנו מכניסים את שתל העצם לאתר ויוצרים מילוי מעל השתלים וסביבם, תוך כדי שאנו יוצרים עודף קטן של חומר המילוי. ובשלב הזה אנו לוקחים את הממברנה ושמים אותה מעל חומר המילוי, כשהיא יושבת על הרכס הבוקלי ומוחזקת על ידו. בשלב הזה אנו מבצעים את התפר הפריוסטלי. יש להשאיר זנב של כ-3 סנטימטר. מכאן אנו עוברים לצד הלינגואלי, נכנסים מהצד הפנימי, יוצאים לחיצוני וחוזרים בחזרה מהצד החיצוני אל הצד הפנימי של הפלאפ של המטלית הלינגואלית, תוך כדי שאנו נזהרים שלא לעבור דרך הממברנה. כאן מבצעים קשר שמהדק תחתיו את הממברנה ומושך אותה לכיוון אפיקלי. התפר שבו אנו משתמשים הוא לצורכי הדגמה. התפר האמיתי לשימוש הזה הוא כמובן תפר נספג, זה תפר שאנחנו לא מוציאים אותו. כך נראית הממברנה כשהיא מוחזקת על ידי התפר הפריוסטלי. בשלב הזה אנו עוברים לתפירה הסופית. התפירה מתחילה בסגירת החתכים הוורטיקליים.
התפר הוא תפר מוצלב שמתחיל בחלק הדיסטלי בכניסה בחלק המזיאלי בוקלי ומעבר לחלק הדיסטלי לינגואלי. לאחר מכן אנו נכנסים בצד הדיסטלי בוקלי ויוצאים בצד מזיאלי לינגואלי. שימו לב לתפר המוצלב, קשירה של התפר. אותה סגירה בחלק המזיאלי, כאשר כאן נכנסים מכיוון דיסטלי בוקלי למזיאלי לינגואלי, ולאחר מכן מזיאלי בוקלי לכיוון דיסטלי לינגואלי ונעילה של התפר. התפר הבא הוא מסוג של הוריזונטל מטרס, כניסה מצד בוקלי ומעבר ללינגואלי, כאשר התפר צריך להיות כ-5 מילימטר, 4-5 מילימטר משולי החניכיים. חוזרים מצד לינגואלי לבוקלי, והידוק התפר, ההידוק מעלה את הרקמה כלפי מעלה, דבר שמאפשר לנו לאחר מכן לסגור בתפר המשכי ללא כניסה אל תוך הממברנה. מכאן אנו ממשיכים בתפר המשכי מסוג simple continuous, כאשר את התפר הראשון אנו נועלים ומכאן והלאה נכנסים לתוך הלולאה של התפר הקודם, מהדקים כל לולאה וממשיכים הלאה, כניסה ללולאה עד שמגיעים על קצה החתך, שם אנו תופסים וקושרים את הלופ האחרון, את הלולאה האחרונה, צורה הבאה. חיתוך של התפר והידוק בגז הרטובה של אתר הניתוח כדי להדק את מי הממברנה ושתל העצם ולהחזיקם במקום הנכון. בניגוד לממברנות קולגן אחרות הנמצאות בשוק, ממברנת אוסיקס פלאס עוברת בעצמה אוסיפיקציה והופכת לשכבת עצם נוספת על האזור שעובר אוגמנטציה. הממברנה עמידה לחשיפה לתקופה של 3-5 שבועות, כך שגם במקרים של סיבוך ופתיחה מוקדמת של רקמה, אנו יכולים לקבל עדיין את התוצאה המיטבית. כל הדברים האלו מגובים במספר רב של מחקרים, עבודות רבות שפורסמו בספרות מקצועית ומקרים רבים של היסטולוגיה בבני אדם.